הפועל תל אביב נגד נהריה. אנחנו כבר יצאנו לדרך עם המשחק הזה. יש לו שלושה, היתרון של נהריה, 10-7, דקר. האוול, מוציא החוצה, רבינוביץ', בום, יש לו. הנה רבינוביץ'. שתי הקבוצות, הנה גינת, יופי של מעלה. האוול מנסה לחטוף לו בפאוט, הנעת כדור מעולה של נהריה, זה נגמר בשתי נקודות. האמת, בינתיים, אחלה כדור סעד. חופשי לגמרי, יש לו שלוש נקודות, יואו, מקלס, יד על הפרצוף, נהריה מחטיאה, נתן האור, בנקס, פועל רצה איתו, וויליאמס, כדור טוב, טוב מרגינה, סקס בעל, נהריה. והיו שם שלושה שחקנים בסגול. ליונס! מק ליונס! אחד יחיד ומיוחד שמפרק כל אחד. 19 נקודות ליונס. 4 מ-5 מחוץ לקשר. נקודות המחצית הראשונה. האיש של הפועל תל אביב, האוול. ליונס רוצה עוד 3, אותו דבר! שידור חוזר, התחיל. דאגלס, הנה זה בא, וופה, יפה, אחד ממהלכי השבוע, סטו דאגלס, ליונס, לשלוש, ליונס, תענוג לראות אותו קופץ, הנאור, פלט, הנה עוד שלשון, בטח, הטאקר בחגיגה, כדור שלו, פיצ'ן, לא טוב, בנקס, עומד, זורק, שמעו גם חמישה אסיסטים בסוף.